Cantor Shai Abramson will now recite El Malei Rachamim, a prayer for the souls of the martyrs. El Malei Rachamim, Shochen Bamerumim, Dayan Almanot, Vavi Yetomim, Hametze Menucha Nechona. Al kanfei ashechina b'malot kedoshim u'tehorim kezohar hakia meirim ומזהירים לנשמות ששת המיליונים אחינו ואחיותינו רבבות רבבות אלפי ישראל אנשים נשים וטף שנהרגו שנשחטו, שנשרפו, שנחנקו, שנקברו חיים, ושהומתו בכל מיני מיתות משונות ואכזריות בידי הגרמנים הנאצים ויוזריהם ושהלכו לעולמם על קידוש השם מתפללים לעילוי נשמותיהם לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים וייצור בצרור החיים את נשמותיהם בגן עדן תהה מנוחתם אדוני וינוחו ושלום על משכבותם.